פרק ח. ויהי דבר אדוני צבאות לאמור, כה אמר אדוני צבאות, קינאתי לציון קנאה גדולה, וחמה גדולה קינאתי לה. כה אמר אדוני, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים, ונקראה ירושלים עיר האמת, והר אדוני צבאות הר הקודש. כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משענתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות, משחקים ברחובותיה. כה אמר אדוני צבאות, כי יפלא בעיני שארית העם הזה בימים ההם, גם בעיני יפלא נאום אדוני צבאות. כה אמר אדוני צבאות, הנני מושיע את עמי מארץ מזרח ומארץ מבוא השמש, והבאתי אותם ושכנו בתוך ירושלים, והיו לי לעם, ואני אהיה להם לאלוהים באמת ובצדקה. כה אמר אדוני צבאות, תחזקנה ידיכם השומעים בימים האלה את הדברים האלה מפי הנביאים, אשר ביום יוסד בית אדוני צבאות ההיכל להיבנות. כי לפני הימים ההם שכר האדם לא נהיה, ושכר הבהמה איננה, וליוצא ולבא אין שלום מן הצר, ואשלח את כל האדם איש ברעהו. ועתה, לא כימים הראשונים אני לשארית העם הזה, נאום אדוני צבאות, כי זרע השלום הגפן תיתן פריה, והארץ תיתן את יבולה, והשמיים ייתנו תלם, והנחלתי את שארית העם הזה, את כל אלה, והיה כאשר הייתם כללה בגויים, בית יהודה ובית ישראל, כן אושיע אתכם, וייתם ברכה, אל תיראו, תחזקנה ידיכם. כי כה אמר אדוני צבאות, כאשר זממתי להרע לכם בהקציף אבותיכם אותי, אמר אדוני צבאות, ולא ניחמתי, כן שבתי, זממתי בימים האלה להטיב את ירושלים ואת בית יהודה, אל תיראו. אלה הדברים אשר תעשו, דברו אמת איש את רעהו, אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם, ואיש את רעת רעהו אל תחשבו בלבבכם, ושבו עד שקר אל תאהבו, כי את כל אלה אשר שנאתי, נאום אדוני. ויהי דבר אדוני צבאות אלי לאמור, כה אמר אדוני צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, והאמת והשלום אהבו. כה אמר אדוני צבאות, עוד אשר יבואו עמים ויושבי ערים רבות, והלכו יושבי אחת אל אחת לאמור, נלכה הלוך לחלות את פני אדוני, ולבקש את אדוני צבאות, אליך גם אני. ובאו עמים רבים וגויים עצומים, לבקש את אדוני צבאות בירושלים, ולחלות את פני אדוני. כה אמר אדוני צבאות, בימים ההמה, אשר יחזיקו עשרה אנשים מכל לשונות הגויים, והחזיקו בכנף איש יהודי לאמור, נלכה עמכם, כי שמענו
אלוהים עמכם.